שיעור שעבר פתרנו את הבעיה, אין כדורים שונים, קטעים שונים, מגבלה, אין תאים ריקים, והגענו למשוואת הנסיגה הבאה. מספר האפשרויות עושים אין כדורים שונים לקטעים שונים עם המגבלה, ומספר האפשרויות להציב את הכדור הראשון, ואחרי כן להפריד את האפשרויות לכאלה שהוא לבד, ואז מספר הכדורים ירד באחד ומספר התאים ירד באחד, או שהוא לא לבד, ואז אם נסלק אותו, זה לא ישנה את הבעיה, ונוכל לחלק את N-1 הכדורים לקטעים, ולכן זה נותן את המשוואה של הנסיגה. ועכשיו אני מעוניין א' לדבר על הבסיס, וב' על איך מחשבים ממשוואת נסיגה את התשובה. אז נניח שזה ציר N, זאת אומרת שזה N, וזה K, אני מעוניין לחשב את האיבר ה-NK, ואני רואה שהוא מתקבל על ידי סכום של n-1 k-1, שזה זה, של n-1 ו-k, שזה זה, ומזה וזה אני יודע לחשב את זה. אוקיי, זה די דומה למשולש פסקל. במשולש פסקל הייתי לוקח את זה ועוד זה ושם פה. רק פה אני לוקח את זה ועוד זה ומכפיל ב-K ושם פה. זה כל ההבדל. אוקיי? בוא נראה מה צריך להיות בסיס האינדוקציה כדי שהעסק הזה יתפשט, כדי שהערך יתפשט. אז את מי אני לא יכול לחשב כאן? אז את כל השורה הראשונה אני לא יכול לחשב. שורה הראשונה זה אומר ש-N שווה 0. N שווה 0. אם K שווה 0, אז זה 1. אם K גדול מ-0, יש לך לשים N יותר מדי כדורים. סליחה, יותר מדי, 0 כדורים ל-K תאים, ואסור שתא יהיה ריק, אין לך שום אפשרות לעשות את זה. אוקיי, ולהפך, אם יש לך 0 תאים ויותר כדורים, אז יישאר לך כדורים ביד. אז בכיוון הזה יישארו לך כדורים ביד, בכיוון הזה יישארו לך תאים ריקים. אז בכל מקרה המצב שלך הוא כזה. אז זה בסיס האינדוקציה. זאת אומרת, בסיס האינדוקציה הוא, הוא מה שאמרתי כרגע, וצד האינדוקציה הוא מה שעשיתי פה. ובוא נכתוב רגע אחד איך הייתי, על הבסיס של מה שאמרתי, כותב תוכנית בשפת C. אני, זה פעם היחידה שנכתוב תוכנית בשפת C, כדי לקודד את הדבר הזה. אז int t int n int k. בסיס האינדוקציה אני קודם נפטר ממנו. מה זה בסיס האינדוקציה? או ש-n שווה 0 או ש-k שווה 0. אוקיי? If n שווה 0, וגם k שווה 0, אז זה מחזיר 1. אחרת, אני רוצה להחזיר פה 0 פה, אז if n שווה 0 או k שווה 0, אבל לא המקרה הזה כי ממנו כבר חזרתי, אז return 0. אני לא כותב else כי היה פה return, פה return הסכום שלהם, שזה k כפול קריאה רקורסיבית ל-t n-1 k-1 ועוד t n-1 k. כמה זמן מחשב הדבר הזה ייקח? נסמן ב-TNK את T קטן NK זמן מחשב. אז הטענה היא ש-TNK דורש לפחות לעשות את זה ועוד לעשות את זה. אתה עושה קריאה רקורסיבית ל-N-1K-1 ועוד קריאה רקורסיבית ל-N-1K.
דורש לפחות לעשות קריאה רקורסיבית ל-tn מינוס 1 k פלוס t n מינוס 1 k מינוס 1. כתבתי משוואת נסיגה או אי שוויון נסיגה כדי לחשב את הסיבוכיות זמן של התוכנית הזאת. אוקיי? אם תנחש שהזמן אקספוננציאלי, תוכח בהינדוך, תוכח להוכיח בהינדוך את הדבר הזה. זה מסכים את המקדמים הבינומיים, לכן קל להראות שהדבר הזה אקספוננציאלי. אקספוננציאלי ב-N ו-K, לכן קטסטרופה. אז נכון שקידוד של רקורסיה בשפת תכנות הוא טבעי וקל, אבל לא תמיד כדאי לעשות את זה, וזה מה שאני בא להגיד פה. מצד שני, במקום לממש ברקורסיה, שימו לב מה אני אומר, לממש באינדוקציה. נשמע קצת מוזר, מה זה ההבדל? ברקורסיה אומר, תחשב לי בבקשה כמה זה תהיה לי נוסקי, אני מחכה. אז אני מחכה למשהו בעתיד שיקרה, והדבר הזה לוקח איזה שהם חישובים. אחרי שהוא יגמור לסיים את הדבר הזה, אני עכשיו אגיד לו, תלך תחשב לי את הדבר הזה. יכול להיות שבמשך החישוב של הדבר הזה, חזרתי על חלק החישובים מפה. כי זה רקורסיבית קרה לתאים קודמים, וזה אולי קורה לאותם קודמים. אוקיי? בניגוד לאינדוקציה, שאני בונה את הבסיס של הבניין, ועליו אני בונה את קומה ראשונה, ועליו אני בונה את קומה שנייה, וכל קומה שאני בונה היא על סמך קומות בנויות קודם. זאת אומרת, אני קודם כל ממלא את השורה הראשונה, נקרא לזה מימוש אינדוקטיבי. אתה קודם כל ממלא את הבסיס. איך אתה ממלא את הבסיס? for k שווה 0 to n, תלוי to מה שאתה רוצה להגיע, tnk מקבל 0. for מתאים, tnk מקבל 0. זאת אומרת, אתה ממלא את העמודה הראשונה מה אני עושה tnk? t0k. t0k מקבל 0, וכאן tk0 מקבל 0, tn0 מקבל 0, ואחר כך אתה מקפיץ ש-t00 יקבל 1, ודאגת לבסיס, ועכשיו אתה כותב שתי פורים, 4k ו-4n, ואתה ממלא את המקום ה-tnk, הפעם זה מטריצה, זה לא פונקציה, tnk מקבל k פעמים, t, n מינוס 1, k מינוס 1, ועוד t, n מינוס 1, k. זאת אומרת, אתה, בהנחת האינדוקציה שלך במערך, במטריצה, כבר שני הערכים האלה יושבים, ורק אז אתה יודע לחשב את הערך הבא. בואו נדגים את זה בריצה. מיליתי את זה בלולה הראשונה, מיליתי את זה בלולה השנייה. מה הערך הזה? הערך הזה שווה לזה ועוד זה כפול k הזה. k הזה זה 1. אז 1 ועוד 0 כפול 1 זה 1. 0 ועוד 0 כפול 2 זה 0. ככה הלאה זה יתמלא ב-0. גמרתי את השורה, הלולה עוברת לשורה הבאה. 0 ועוד 1 כפול 1 זה 1. 1 ועוד 0 זה 1 כפול 2 זה 2. 0 ועוד 0 כפול 3 זה 0. וככה זה יתמלא הלאה ב-0. הלאה. 0 ועוד 1 כפול 1, 1. אנחנו כבר רואים שכל זה מתמלא ב-1. בואו ננסה להבין למה. k שווה 1. מה זה k שווה 1? יש רק תא 1. יש רק תא 1, יש כדורים ביד. הסדר בתוך תא לא חשוב, אתה שופך את כל התא הזה. אפשרות 1, נגמר הזה. אז זה מסתדר יופי. הלאה, בואו נמשיך. 1 ועוד 2. 3 כפול 2, 6. 2 ועוד 0, 2 כפול 3, 6. 0 ועוד 0, נמשיך הלאה. 1 ועוד 6, 7 כפול 2, 14. 6 ועוד 6, 12 כפול 3, 36. 6 ועוד 0, 6 כפול 4, 24. אתם רואים עליה לחסון את הצרט? 1, 1, 2, 6, 24, הבא בתור שתראו יהיה 120. אוקיי? בואו נראה למה. אלכסון זה אומר שמספר הכדורים שווה למספר התאים.
לחלק אין כדורים לאין תאים, אין כדורים שונים לאין תאים שונים, שאסור שתא יהיה ריק. אז זה אפשרות אחת. פיג'ן הול אומר שבכל אחד יהיה בדיוק אחד. בכל אחד יהיה בדיוק אחד והכדורים שונים. כמה אפשריות? אין עצר. מסתדר יופי, ובזה סיים. אוקיי? אז זה הפעם האחרונה שאני מקווה שיתחשק לי לעשות לכם משהו בשפת C, אבל המטרה הייתה לא שפת C, אלא האלגוריתם עצמו, המימוש שלו. בספר של שמעון אבן, גם לכל הדברים האחרים הוא נותן אלגוריתמים, איך עושים את זה בדיוק יעיל, זה לא בחומר. דברים אחרים, דבר אחר שהוא עושה בספר שלו, זה גם נותן אלגוריתם ליצירת האפשרויות האלה, להתפיס את כל האפשרויות האלה, גם זה לא בחומר של הקורס, אבל מי שמתעניין ואין לו חיים כמוני, נלמד. הלאה. סטרלינג מסדר שני. סטרלינג זה אין כדורים שונים. קיי תאים זהים הפעם. ושוב, אין תאים רכים. קצת מזכיר את השאלה שהייתה בבעיה הקודמת, את TNK. אתם זוכרים מה זה TNK? אני רוצה למצוא קשר בין SNK ו-TNK. SNK זה N כדורים שונים, אבל התאים זהים. תא לא ריק. כאן, N כדורים שונים, אבל התאים שונים. זאת אומרת, ההבדל בין פה לפה, שפה התאים שונים ופה התאים זהים. בואו נתן לכם אפשרות אחת מפה. נניח שיש שלוש תאים. יושבים פה הכדורים 1, 2, 3, 3, 4, 5, וכאן, אוקיי, זה ה-S. זה גם יכול להיות ה-T בעצם. 1, 3, 4, 2, 5. אבל מצד השני, בתוך ה-T יכול להיות עוד אפשרות אחת, שהאחד יושב פה, השלוש, ארבע יושב פה, והשתיים, חמש יושב פה. זאת אומרת, יש סדר אחר, אותו סידור כדורים בתוך תאים, רק הסדר אחר. שתי האפשרויות האלה נחשבות לאפשרות אחת פה. אוקיי, למה? כי פה אני לא מסתכל על זה כשורה, אלא אני מסתכל על זה כשלוש קופסאות מרחפות בשמיים, באוויר. הן לא בשורה יפה. אחד יושב באיזשהו מקום פה, שלוש, ארבע באיזשהו מקום פה, ושתיים, חמש באיזשהו מקום פה. הסדר בבא, בין הקופסאות האלה, אין להם צבעים, אין להם סדר, אין. לעבור מפה לפה, כמה אפשרויות יש? שלוש עצרת. או באופן כללי, כעצרת. זאת אומרת, כל אפשרות פה, תכפיל בקי עצרת, תקבל אפשרות פה. באיזשהו מובן, הכדורים נתנו לתאים זהות. זאת אומרת, התבדיל בסדר בין הפרמוטציות שיש בין התאים, אחרי שהכדורים כבר יושבים בתוכם. ולכן, ערכי עצרת האפשרות האלות הן שונות בשבילתי. אתה באמת תראה את ההחלפה בין התא הזה והתא הזה. כי מה שיש בתוכו מראה לך את ההחלפה. ואין תאים רכים, ולכן אתה רואה. אם היו תאים רכים, לא היית רואה תמיד החלפה של שתי תאים. ברור? אם היו תאים רכים. לכן זה משנה. לכן המסקנה ממה שגמרתי קודם, שסטרלינג NK זה
יכול להתקבל על ידי אחד חלקיקי עצרת מ-T. NK, ואתם יכולים להציב לנוסחה אם אתם רוצים. להציב, לצמצם, יש שם מה לצמצם, לא חשוב. זה דרך א'. דרך ב' רקורסית. אם אני כבר רוצה לעשות רקורסיה, למה שאני אלך, יחשב ברקורסיה TNK ואחר כך יחלק ב-K10? כן, זה מעניין. מה שכתוב שם אומר בעצם, שכל עמודה פה, אם תחלק עם זה בעצרת, תקבל מספר שלם. אוקיי? הרי כתוב שם, תקח את TNK, תחלק ב-K עצרת, ותקבל משהו אחר שצריך להיות שלם. אז זה אומר שאם תחלק את כל האיברים פה ב-2 עצרת, תקבל מספר שלם. כל המספרים פה צריכים להתחלק ב-3 עצרת. זה מה שזה אומר, ואכן, במספרים הקטנים שיש לנו פה זה נראה בסדר. זה סתם מיידית, כן? ואם דרך אגב, אתה יכול לקבל שאלה קומבינטורית, אומר שהמספר הזה הוא שלם, וההוכחה היא על זה להשתרש שזה שווה למספר אפשרויות של משהו אחר. זה גם הוכחה קומבינטורית. טוב, דרך ב' רקורסיבית. אני רוצה לפתור את הבעיה הרקורסיבית, אני רוצה SNK לבטא בעזרת S'ים קודמים במבנה של הרקורסיה שאני רוצה לראות. שוב, אני אסתכל על הכדור הראשון, כי יש כדור ראשון. כי עדיין הכדורים שונים. התאים זהים, אבל הכדורים עדיין שונים. אני אסתכל על הכדור הראשון. אני לא יכול כמו קודם ברקורסיה לכתוב, הכדור הראשון יושב באחד מתוך כאפשרויות. כי התאים הם זהים בניגוד לקודם. אוקיי, אז אני לא יכול למיין את התמונות לפי ערימת התמונות שבהם הכדור הראשון יושב בתא 1, ערימת התמונות שהכדור יושב בתא 2, כי לא קיים כזה דבר, תא 1 ותא 2. אוקיי. עדיין רוצה להבדיל לפי את הכדור הראשון, ואני מבדיל לפי כדור ראשון, לבד או לא לבד. לבד זה הכי קל. למה לבד אומר, קישוט, הוא ואתה שלו הם קישוט, לא משנים את מספר האפשרויות, תמשיך ברקורסיה, אינדוקציה, על סמך החיים בלעדיו ובלעדי אתה שלו. זאת אומרת, SNK, או שהוא הראשון, הכדור הראשון לבד, ואז זה כך אותו, עם אתה שלו ואין לו את אתה שלו שם זהות, כן? בסך הכל, בתוך הלוח הימני, בתוך כל האלה, הנה הכדור הראשון, יושב באיזשהו תא לבד, לתא הזה אין זהות, מרחף באוויר, הוא והתא שלו, קח אותו ותדפוק אותו עם התא שלו, נשאר לך לבחור את שאר הכדורים לשאר התאים. אוקיי? מה זה שאר הכדורים? N מינוס אחד. מה זה, כמה תאים נשארו? K מינוס אחד. אוקיי. חוץ מערימת התמונות האלה שבהם הוא יושב לבד, יש עוד ערימת תמונות שבהן הוא לא יושב לבד. אוקיי, אם הוא לא לבד, אז יושבים איתו עוד כמה אנשים. אז בואו נלך חזרה ללוח הזה. הנה התא שמרחף באוויר. תא מכדור מספר אחד. הוא לא לבד, הוא עם 7, עם 9. יש כאלה איתו. אז אני יכול רגע אחד להגיד לו, תסתירו אותו, שימו אותו רגע בצד, מכל התמונות, תמחקו אותו, הוא איננו. רק רגע אחד, תעלימי אותו מהמשחק, ותראו מה יקרה. אז העלמנו אותו מהמשחק, עדיין יש לי קטע תאים. הוא איננו. אני עוד לא החזרתי אותו. אז אוקיי, אז קודם כל, בלעדיו, יש לי S, N מינוס 1, K. עכשיו אני צריך להוסיף אותו. הוספתו, חזרה לתמונה. עכשיו, הוצאתי אותו מהתמונה, זה אחד האפשרויות. אני עכשיו צריך להחליט לאיפה להוסיף אותו. עכשיו התאים לא ריקים, יש K-תאים שהם בשבילי נראים שונה. כי יש בתוכם כדורים שונים, והכדורים האלה נתנו לתאים האלה זהות, ויש הבדל איפה אני אשים את האחד הזה, פה, או פה, או פה. יש פה שלוש אפשרויות לשים את האחד חזרה. אוקיי? לכן צריך להכפיל את זה. במספר התאים הלא ריקים שיש פה.
וזאת משוואת הנסיגה. וכל מה שאמרתי קודם לגבי איך מחשבים אותה, מה בסיס האינדוקציה, ההבדל בין מימוש רקורסיבי ואינדוקטיבי, הכל תופס גם פה, אין שום סיבה שאני אחזור. כן. אוקיי. עכשיו יש לי פה, אני אומר שהוא לא לבד, אוקיי, אני מסתכל, מה המספר האפשרויות לחלק אתכם לתוך שלושה תאים, שהוא לא לבד בתא. אז אני אומר, אוקיי, תייצרי לי את כל התמונות האלה. אז אני רואה מלא מלא תמונות, שבכל התמונות האלה מצוירים שלוש תאים מרחפים באוויר, שבתוכם מחולקים לשלוש קבוצות של סטודנטים. אוקיי? עכשיו, אלה התמונות שיש לי ביד. עכשיו אני אומר, אוקיי, עכשיו הם כן לבד. אני לוקח את כל התמונות האלה, משכפל אותם שלוש פעמים, ויוצר שלוש ערימות תמונות שכולם שונות על ידי הוספתו. פעם לערימה הראשונה בבין השלושה, פעם לשנייה בבין השלושה, ופעם לשלושה. אוקיי? ועל כל אחד בין של מילי שקל, כי אלה תמונות שונות. ואני לא יכול לייצר יותר. אוקיי. אז זה סטרלינג. עכשיו אני עובר למשפחה של בעיות שמספר התאים לא מוגבל אבל משנה לי כמה ריקים, לא ריקים יש שם אם הוא לא מוגבל, אם יש לי אינסוף תאים אתה יכול להשתמש בכמה שאתה רוצה אבל אותי מעניין רק אלה שהם לא ריקים לתוכם. אז Q של N יסמן לי את הבעיה הבאה. N כדורים שונים ומספר תאים שונים כרצונך ולא ריקים כרצונך. זאת אומרת, אתה יכול להחליט כמה תאים שונים אתה רוצה שיהיה. מצידי זה כמו להגיד יש לך אינסוף תאים בשורה, תמלא אותם, אבל תעשה חור באמצע של ריק. אם יש תא מסוים שהוא ריק, אחריו כולם כבר ריקים. אוקיי? אוקיי, כשאני אומר כרצונך, זאת אומרת, אתה יכול לבחור כמה תאים יש. אז תחליט כמה תאים יש, כמה אתה רוצה שיהיו, אני רוצה שיהיה K. אז אני אסכם, K שווה, יכול להיות, 0. רק במקרה של N שווה 0, בוא נתעלם. יכול להיות או תא 1, או 2, או 3, או 4, מה המקסימום התאים שיכול להיות? N. אוקיי, עכשיו קיבלתי בעיה שיש לך N כדורים שונים, K תאים שונים, ואף תא לא ריק. אנחנו שמענו על הבעיה הזאת לפני כן? T. זה QN, ואת זה אפשר לחשב על ידי לקיחת המטריצה של T שציירתי קודם, לסכן את השורה N וקיבלת את Q. שבת Q בעזרת Qים קודמים. הנחת האינדוקציה שלי שאת כל הQים הקודמים אני יודע. את Q של N אני עדיין לא יודע, אבל רוצה לחשב אותו בעזרת כל הQים הקודמים. מכיוון שזה רק פרמטר אחד, אני יכול לדמיין לי את הדומינו בכיף. כל הדומינו הקודם נפלו בשורה, אני רוצה לדאוג לזה שדומינו N ייפול. אני רוצה לחשב את Q של N. תאים שונים, לכן יש משמעות לדבר על התא הראשון. אם אני אקבע כמה כדורים יושבים בתא הראשון, אז אני גם אקבע כמה יש בנותרים.
אם אני יודע כמה יש בנותרים כדורים, אז אני יודע גם לפתור מספר אפשרויות, זאת הנחת האינדוקציה. כי מספר הכדורים בתאים הנותרים הוא פחות מהן. אז בוא נעשה הפוך, אפילו נסמן את מספר הכדורים הנותרים בתור I. I, מספר הכדורים שלא, יותר נוח לי שלא, למה? כי אני רוצה ברקורסיה להסתמך על אלה שלא. שלא בתא הראשון. אז I מתחיל מכמה? כמה יכול להיות שלא בתא הראשון? אפס. מה המקסימום יכול להיות בתא, לא בתא הראשון? כולם לא בתא הראשון? אסור לי לך שתשאיר את התא הראשון בבק. אין מינוס אחד. גם אם הייתי עושה אין, היה לי בעיה. הייתה לי רקורסיה שבצד שמאל ובצד ימין יש את אותו פרמטר. אני לא יכול להגיד אני נופל בגלל שאני נופל. אני לא יכול להניח הנחת אינדוקציה שאני נופל כי אני רוצה להוכיח שאני נופל. אוקיי? עכשיו אני צריך לבחור מי לא יישב בתא הראשון. כדורים שונים. לכן יש לי מתוך כל כלל N הכדורים לבחור I שלא יישבו בתא הראשון. אחרי שהחלטתי מי לא יושב בתא הראשון, בעצם החלטתי מי כן יושב בתא הראשון. אוקיי? כל השאר. מי לא יושב בתא הראשון, מה אני עושה איתו? כמה אפשרויות יש לסדר אותו? QI. זאת הנחת האינדוקציה. מה הבעיה? יש לי I כדורים. נשארו לי לסדר את זה מספר לא מוגבל כרצוני של תאים. נשארו לי בעיה בדיוק שהתיאור שלה הוא תיאור של הנחת אינדוקציה. רק I יותר קטן. אם כל אלה שלפניי I ישלמו מס הכנסה, אני אשלם. אוקיי, אם מישהו מתעניין איך מחשבים את זה חישוב יפה ומקסים במספר חיבורים קטן, שיקרא בספר. לא בחומר. RN, נסמן את הבעיה הבאה. N כדורים שונים. ושוב, כמו קודם, מספר תאים זהים לא מוגבל. מספר תאים זהים כרצונך. אז יש לך אינסוף תאים זהים, ואתה בוחר מתוכם איזשהו מספר. ושוב נפתור את זה בשתי הדרכים. דרך א', נחליט כמה תאים זהים יש. K, מספר התאים הזהים, התאים הלא ריקים. נו, איזה בעיה מתוך הבעיות תאים זהים, עם אותם תנאים? סטרלינג. ההבדל בין סטרלינג ו-T, שבסטרלינג התאים היו זהים וב-T הם לא היו זהים. זה מה שגרם ל-K הסרט שם להופיע. אז אני פשוט אומר, אוקיי, נסכם על כל ה-K כדי למצוא את RM. אני אומר שהאות בספר זה PN, ואני הפכתי ל-R בגלל ש-PN יפחד את הפרמוטציה. סיגמה על כל הקיים, החל ממספר תאים ריקים, לא ריקים, 0 עד n, אני פותר את זה ל-n גדול מ-0. סטרלינג של nk. נכון, מ-0, מספר תאים, אם אתה 0 ו-n גדול מ-0, זה יצא לך. אוקיי.
לעבור ללוח השני מצד ימין. בבעיה הזאת, ב-Q, התאים היו שונים, ויכלתי להגיד משהו בסגנון מספר הכדורים שלא בתא הראשון, כי יש תא ראשון. וזה נוח מאוד להמשיך רקורסיבית אחר. אחרי שקבעתי מה לא בתא הראשון, אז רקורסיבית QI זה מה בשאר התאים, אם בחרתי תאים. הבעיה שלי, שבבעיה החדשה שאני מדבר אליה, התאים זהים. אין תא ראשון. אני חוזר ללוח השמאלי ביותר. נכון, הכדורים, התאים זהים, אבל הכדורים שונים. נכון שאין תא ראשון, אבל יש כדור ראשון. אז בוא נתלבש על כדור ראשון. שוב נתלבש עליו. כמה יושבים איתך ביחד? זה מה שיפריד את ערימת התמונות. אם יושבים אפס, ערימה ראשון, ערימה מספר אפס. יושבים איתך עוד בן אדם אחד, ערימה מספר אחד. עוד בן אדם, ערימה מספר שתיים. אבל אם אני אעשה כמה איתך, אני צריך לשב כמה נשאר, וברקורס יהיה מספר יותר מסובך. אז בואו נעשה במקום כמה איתו, כמה לא איתו. בדיוק כמו בשאלה ההיא. כמה לא היו בתא הראשון, אז כמה לא יושבים איתו. אז I, כמה כדורים לא ביחד עם הכדור הראשון. אז אני צריך לסכם על כל העין מ-0 עד N-1, כמו הכל. יכול יותר N-1 יכולים להיות לא איתו, כי הוא עם עצמו עד כמה שאני יודע חייב להיות. ושוב כמו קודם, אני צריך לבחור מי לא יושב איתו מתוך כל N-1 שנותרו, מתוך ה-N-1. אני צריך לבחור I מתוך N-1. לבחור מי לא יושב עם הראשון. אז איפה אם הוא לא יושב עם הראשון? הוא יושב בשאר התאים. כמה תאים? לא יודע, לא מוגבל. אז יש לי להושיב I כדורים, I כדורים שונים, במספר כרצונך, של תאים זהים. זה בדיוק התיאור של הבעיה, רק במקום שכתוב כאן N, כתוב כאן עכשיו I, שקטן מ-N. אז אם זה בדיוק תיאור הבעיה, אז אני יכול להסתמך על הנחת האינדוקציה, כי I קטן מ-N. שהדבר הזה שווה, לפי הסימון שסימנתי, R של. אוקיי? גם קודם לא כתבתי את בסיס האינדוקציה, וגם עכשיו אני לא אכתוב. אבל אני בוחר אפס תאים. אני בוחר אפס תאים לא רק. מותר לפעול קרצוני. יש לי אפס תאים, תראה לי אחד לא רק. שאלות? כן. אוקיי, השאלה שנשאלה עכשיו, האם אפשר לקחת ולקשר בין Q ו-R, כאשר Q אמר התאים לא ריקים, ו-R אמר התאים לא זהים, סליחה, זה זהים וכאן לא זהים. למה עלה לו הרעיון? כי זה היה קשר בין R, בין T ו-S. אבל ב-T ו-S ידענו בדיוק כמה תאים יש. K, ידענו במה לחלק, K יצרת. פה מספר התאים כרצונך. אז במה לחלק? אני יודע, לא יודע את המספר. לכן אני לא רואה כיוון כזה של פתרון. סוף.